לאפס את זה. לא, יש פה מספרה לאחור. זה הגדרה. שימי בגוד, שימי בגוד. רק ריקים. אז זה סתם מים כאילו? כן. תראה, הגיע לפה. סטופ, יפה. אבל הוא לא מילה שווה בשווה. כן. עכשיו בקבוק הזה קצת טיפה שונה. אז כן יש לך גם כאלה ש... רגע, פה אני גם, זה סופה. You see, it's not going up to the induction machine. פה היא צריכה לראות כל הזמן. תחזר את זה. הוא צריך, כאילו, צריך לבטל את זה. יש פה, כאילו, הוא צריך עוד פקק כזה ולשחרר פה פקק. כן. זה כיוונים, זה לא מפריע לי. הטעות היא פחות מ-50 מילי. כן, אבל זה נשאר בקבוק הזה. שלישי רואים את זה ממש... לפחות איזה